עוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתא שלהם, עושים לי זמזומים בתוך המוח. הם עשו לי את זה בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מעיינים אותי 24 שעות 7 ימים בשבוע להנאתם כבר 6.5 שנים. אותו דבר שאני יושן, תמיד הם עושים לי זמזום בתוך המוח. בזזז, ככה ואני לא חולם אף חלום. ומעירים אותי עם הזמזום הזה תוך זמן קצר, 3 או 4 שעות, שכל המוח שלי מלא בזמזומים וצלצולים במשך זמן ארוך. והם עונים ממני גם לקיים יחסי מין ויחסי אישות כבר 6.5 שנים, מבחינתם שזה יישאר ככה לצמיתות. ואם אני מסתכל על פורנו או איזשהו משהו כזה, אז הם עושים עליי ניסויים במוח. זה מעשים מגונים, הטרדות מיניות, ואפשר גם להגיד שזה מעשה אינוס, כי הם עושים את זה באמצעות שבב שהם החדירו לגוף, הוא נמצא פה ועושה כל הזמן גירויים ודקירות, במיוחד שאני הולך לישון פה. ובנוסף לכך, בשנת 2020 הם שמו לי עוד איזה 12 שבבים שעונים בכל הגוף, כולל בפי הטבעת בבית חולים הדסה עין כרם בירושלים, כשנכנסתי לשם לניתוח בברך ימין. הם גם גרמו להשפוז שלי בכפייה 3 פעמים בעקבות עינויים והתעללויות באמצעות השבב הזה, וגם גרמו למעצר שלי במשטרה איזה 3 פעמים, כל זה במהלך השנתיים שלוש האחרונות. 3 פעמים השפוז בכפייה בגללם, ו3 פעמים מעצר במשטרה בגללם, כתוצאה מדברים שנגרמו כתוצאה מהעינויים שהם עינו אותי. בהמשך לכל מה שסיפרתי, הם מסרבים להפנים שהשבב שלהם זה שבב של סוסיתה, עושה זמזומים בכל המוח. הם מפעילים את זה כל הזמן, מענים אותי ומתעללים ב 24 שעות 7 ימים בשבוע. רק עכשיו, היום ואתמול רק הם הפסיקו, הם הורידו קצת את הזמזומים. סתם ככה הם מענים אותי עם זמזומים עוצמתיים שאני בקושי יכול לחשוב, 24 שעות 7 ימים בשבוע. וגם הם עושים עליי ניסויים כל פעם שאני בחברה של אנשים. אם זה שהייתי עובד, אז הם היו עושים עליי כל הזמן ניסויים שהייתי בהפסקות עבודה וכל מיני כאלה. ואותו דבר עם בני משפחה שאני נפגש, אז הם עושים עליי ניסויים, עושים לי כל מיני דברים פוגעניים וזמזומים במוח כשאני נפגש איתם, אז אני מצמצם את כל הפגישות שלי למינימום. וזה הכל בהמשך לכל מה שסיפרתי. בשעה 11:30 אני גם לא הולך לישון בגלל זה. הם מתגנים לי את המוח. מתגנים לי את המוח כל פעם שאני יושן. וניסיתי כבר ללכת לישון לפני איזה 1:30. בסביבות 10:00 כבר, 9:30, 10:00 כבר ניסיתי ללכת לישון. הם התחילו לעשות לי זמזומים במוח. אז התעוררתי בחזרה. אני לא הולך לישון, אני דוחה את השינה שלי ככל האפשר, בגלל שהם מתגנים לי את המוח במהלך השינה. בהמשך לכל מה שסיפרתי. והיום 17 בדצמבר 2022, מוצאי שבת,